הטיול הזה זוגס, זה הזוגס. אתה לא פוגש כל יום. אם אתה פוגש אותם, זה תמיד יהיה במאורות משמחים, כמו שאתה עוצר את הרגע, הנה כולם פה עצרו בשיירה. לרגע הזה התכנסנו. החבר'ה יש להם שיקוי מיוחדים. משהו יפני. כן, יפני, כן. מהרג עכשיו זה עובר לך חרקירי. זה נקרא חרקירי, זה עטוף סתם בשקית של זקה. בבקשה, קבלו. דיו בבא! משהו. החבר'ה מכירים אורתופדים מקרוב, הברכיים שלהם עשויים של חפירות בחיים. יודעים מה זה הרמה, יודעים מה זה הורדה. שיק, זה חצי סחוג, חצי. לא, אין פה זה, הכל סגור. שקית של ציאניד, אחי, בקבוק סגור. אין מישהו יתעד את הרגע, זה נמצא ליד הסוכר. אם מישהו שואל זה שם מנדל. כן, ועכשיו זה עובר חיזוק מסוים. וואו. שימו לב. תראה לי. אומייגאד. שיט, וואו. שימו לב. ג'י. אלוהי. זה one way ticket. לא, זה חזק. שימו לב. זה יכול לקחת אותך למחוזות שמעולם לא היית בהם. איזה חבר'ה, זוגז, משהו הצגה, זה דברים שלא רוצים. זכינו סוף שבוע, משהו של לוס וגאס. זוגז. לא התחלפו כל החיים. חייך. Na kungala are mi kumanaye na kungaga kayo kase mi kumanaye na kungaga kaye אשליות היפות מתגשמות. אתה לא יודע את המילים? לא לעבוד לעולם, לא לשרת שום מצב, רק הראש בעננים והראש של האישה בין הביצים עוזרים רומים. אשליות. איפה אברהים? אלבי! אלי, זה אח שלי, אתה אח. זה הלב של המערכת. בלעדיו שום דבר לא זז כאן. הכל עומד. זה המחשב הזרקה, בדיוק. זה נותן את האינג'קטורים. זה הלב, הנה הוא. אין את הלב. Sexy motherfucker! Sexy motherfucker. Come here, baby. Yeah. You sexy motherfucker.